Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Welcome to all who are here in person on this beautiful Shabbat morning, and as well as those who are joining us from home. We are one community across space, sometimes even across time, because there are people joining us from other time zones. So this is the miracle of technology, to create community this way, ways we had not imagined before, and having this opportunity to pray together this morning. 1 week already into the month of Elul, and so we know what we're preparing for. So as we dive into our prayer this morning, we keep in mind that the distance between now and Rosh Hashanah is getting shorter, and that the big questions are hanging over us, the big questions about our lives and our future. Everything is just there. As we move into page 99, in Lev Shalem, page 2, in Sim Shalom, Mode Ani Lefanecha. מודה אני לפניך, רוח חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. בחמלה רבה אמונתך. דידי די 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 page 102 or page 10. הריני מקבל עליי מצוות הבורא, ואהבת לרעך כמוך. Shachar, page 103 or page 10. Please rise if you're able. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לשכל לבנת בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקח הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מכין מצעד לגבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעריך ידי שנאמנה את מעמף אפיים. ויצום יפן יפן
היום בכל יום לכנו חסד רחמים בעיניך ובעיני כל רואינו. ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד רחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Maybe seated, we continue with מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, page 120 or page 50 in Sim Shalom, the middle of the page. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, אדוני העלית משול נמשיך איתנו Continue with the words אליך אדוני אקרא, a little below the middle of the psalm, page 120 or page 52 in Sim Shalom. אליך אדוני אקרא, ואל אדוני אתחנן. מה בצע בדמי בריתי אשכח. היונך העפר, היגיד עמיתך, שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזרי. הפכת מספדי, הפכת מספדי למחול לי, פיתחת שרה, ותעזרני שמחה, למען יזרעך חמון ולא יתום, הלוואי Those who are in mourning and those who mark a yortzeit now invited to rise for Morris Kaddish, page 121 or page 52. Those who are saying Kaddish on Zoom are now invited to unmute. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון וחיה לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Continue with Baruch שאמר, if you're able to rise, please do so, page 122 or 54. ברוך שאמר והיה עולם ברוך ברוך שאמר ולא ברוך הוא עושה ושינו עשה ברוך וזה ומקיים ברוך מרחם עליי חי לעד לקיים לנסח ומציל ברוך שמו ולחתר ברוך מודה מציל ברוך אתה יחיד חי העולמים מלך משובח ופועל על יד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל ותשפחות. We continue now on page 132. You may be seated, or page 72 in Sim Shalom. כי לעולם חסדו עושה נפלאות גדולות לבדו כי
חסדו כי לעולם חסדו את השם לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו למכה מצרים כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכה כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו ולא זר ים סוף מגזרים כי לעולם חסדו ואוויר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו וניר פרעה וחילו וים סוף כי לעולם חסדו ומוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו למכה מלכים ידונים כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעום כי לעולם חסדו ונתן הצו כי לעולם חסדו נחלה לישראל כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מישרנו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו. Continue on page 136, page 76 in Sim Shalom. מזמור שיר ליום השבת. Sorry, I said the wrong page. No? Yeah, No, 134. 134. Mizmor Shir Le'Yom HaShabbat. I'm sorry, I skipped. I didn't mean to skip. 134 or page 76. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וחינוך. כי שימחתני על רפאו לך ומעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני ועונם כל מחשבותיך. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב ויציצו כמו פועלי אבל. לשם אדם עדיה ואתה מרום לעולם אדוני. כי לאויביך אדוני, כי לאויביך יאבדו. התפרדו כל פועלי אבל. ותרם כרם קרני ועלותי ושמן רענן. ותבטני בשורי בקמים עלי מרים תשמע אוזני. צדיק התמה יפרח יארז ממנו מסכן. שתולים בבית אדוני וחסרות אלוהינו יפריחו. הון ינובון בשיבה דשנים רעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזר. אהבתי כותב מהרתי בו. נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות כולם. תישאנו נערות תוך ים קולות מים רבים. אדירים בשביל הים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נמנו מאוד, לביתך נבא קודם. לביתך נבא קודם.
Ashrei 136 or page 80. Ashrei Yoshevei Beitecha Od Yehallelu Chasela Od Yehallelu Chasela Ashrei Yoshevei Beitecha Od Yehallelu Chasela Od Yehallelu Chasela אשרי עם שככה לו אשרי עם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד ארומים אלוהי המלך מברך שמך לעולם ועד בכל ימיו ברכך ולשמך לעולם ועד גדול אדוני מולל מאוד ולגדולתו אין חקר גדול אלוהי שבח מסך גבורתך יגידו הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך וזו זרועותיך יאמרו גבורתך אספרנה זכר רב טובך יביעו צדקתך ירננו אנו רחום אדוני רחמי וחסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור שמח אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכופים אין יכול אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך ומשביע לכוח רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת רצון יראה ויעשה ותשבעתם ישמע ויושיע שומע אדוני כל אוהביו את כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך Page 141, Psalm 150 or page 88 in Sim Shalom.
מצלצלת תרועה כל הנשמה והללויה הללויה כל הנשמה והללויה נשמת כל חי, page 145 or 334. שעת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. פודה ומציל ומפרנס ומלחם בכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישר. המעורר ישנים, המקיצר דמים, המסיח אלוהים, והמתיר אסורים. הסומך נופלים והזוקף כפופים לך, לבדך אנחנו מודים. ינופינו על אשר הקיים, ולשוננו ינקם גליו, ושפתותינו שבח ומחווה רקיע. וידינו פרוסות ולשמי שמיים. אין אנחנו מספיקים להודותך אדוני אלוהינו ולאבותינו מאבותינו. שעשיתם ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים ותיתנו ועזרתנו מדבר מלטנו ואכלו עזרנו ואל תיתנו אדוני אלוהינו רוח נשמה שנפח דבר מלכנו. כל עצמותי תאמר אדוני מכבודך מציל עני מחזק ממנו. מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך, האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים וארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי, את שם קודשו. בתעצומות וזכר גדול, בכבוד שמך גיבור לנצח, ונורא בנורתך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. שוכן ומענו וקדוש שמו, וכתוב רבנו צדיקים באדון, לישרות נאווה ותהילה בפי ישרות תהילה, ובדברי צדיקים תדבר, ובלשון חסידות תתרומם, ובקרב קדושים תתחדש, ובמה קהלות רבבות, עמך בבית ישראל, האל ברינה יתפאר שמך, מלכנו בכל עבדו שקר. שכן קורבן כל היצורים,
לבדך, איי איי איי, אוי משיחך. השתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשפחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים. אמן. אמן. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ויעמדי וחירותי, וימליך מלכותי וחייכון ויומכון, וחיי תוכו בית ישראל, מגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי הלוויה. יתברך וישבח ויתפאר ותרומה מנשא, יתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה ברכו, לילה מנקו ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן ועמה, ואמרו אמן. Amen. You may be seated for one moment. I just want to reflect for a moment on the dynamic of the tefillah, which I felt very much this morning in this setting, which has been very participatory the last few weeks, maybe the last couple of months. And this morning I really felt the rising of the voices. And it's really beautiful, and I think more than beautiful, it's really profound how the tefillah progresses. You know, we begin with Birkot HaShachar. Everybody comes from wherever they come from. Everybody in their own mind, waking up in the morning. We're all in our own space. We come into this communal space. And the Birkot HaShachar are about our individual, it's about us, it's about the blessings that we, each one of us, individually enjoy. And it's about the acknowledgement of everything that we have and everything that we're blessed with. And then we move into Psekei Zimra, and we begin to join little by little. In the beginning it's a little timid, and then people begin to rise, and then these psalms of praise bring us all together on the same page. We came from diverse places, and now we inhabit one space, not just physical but also spiritual space together, and we are singing in unison or in harmony, but we are together. And then we come to Baruch Hu, and we're going to move to the Shema, and to talk about oneness, or to declare God's oneness and the oneness of everything that is, and we are part of that one. And so how everything sort of moves towards that place of the Shema. So we're like on a journey. It's not like, little pieces of prayer here and there. It's all building towards something. What do you feel? How do you experience this? Yeah, I think it's true. I mean, the Professor Larry Hoffman, his specialty is liturgy, has like a map really that makes that kind of progression. It's like building blocks one on top of the other. And I think, in many places also Birkat HaShachar is done at home. So right. It's not, you're kind of begin your tefillah in your own private space, and then you move towards public space, which I think is also, there's something powerful about recognizing, like, actually, it's not only what happens in the sanctuary, it's what precedes the sanctuary as well. And I do think we experience that progression, and we help each other experience the progression in the sense that, we often say this on Yomim Noraim, but it's true on Shabbat too, is like if you don't get here at the beginning, you miss the move, and we carry each other, because we all aren't always in the same place, and we all don't always have the same strength to make that progression. Some of us need to be carried on particular Shabbatot or particular high holy days, and so I feel like there's a part of that too, which is it recognizes
that the collective can contain all the difference that exists, but we have to give ourselves time to integrate into that space. And if we just jump in with the assumption that we're going to be at high energy, happy clappy from the beginning, then we actually miss the opportunity to see the difference and then meld into what the kahal is going to be that particular day. And which is something I think we've struggled with as a kahal over, when people expect a certain kind of tefillah, if a given Shabbat doesn't produce that kind of tefillah, it's because the kahal is not there and is in a different place. And I think we want to find that balance between making the progression but not pushing the kahal, pushing us as a community to somewhere we aren't, which is a challenge, in tefillah. Even as leaders, we're not always in the same place. One person wants to push harder, one likes this particular melody. So that integration is, I think, one of the gifts of the layers of the tefillah in getting us into that place of oneness that you speak about. And then we have the opportunity from that strength of the oneness to move into the Amidah, which gives us both collective and private space with God. Yeah, and also I want to say that I really appreciate so much this kahal, and the kahal at home. I'm sure people are following and they're into the prayers as we are here, in the sense that people are with it, and people are participating and people are with it. It's you can feel that that we're all in this prayer together, and the musicians are in this together. It's not like on the side, they're not accompanying, that's a wrong concept. They're not just accompanying, they are in it with us in the same spirit, in the same moment, in the same prayer, in the same attempt, in the same search, and that's the beauty of this. And so don't back down, don't pull out. Pull out, pull in. And so as we move into Barhu, and now building into the Shema, we invite you to rise, page 149 or 340 in Sim Shalom. Barhu את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם הבא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ורואה חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודעך והכל ישבחך, מכירנו קדוש כאדוני. מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שבטה. ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה ראשון. אין כערכך ואין זולתך, אפס ברתך ומי דומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא. אפס ברתך גולנו לימוד על משיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. 151 or 342 אל אדון. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה. ולא בטובו מעל לעולם, דת ותבונה סובבים אותו. המתגאה על חיות הכל, ונדר וכבוד על המרכבה. זכות ומשול לפני חיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאוד שברא אלוהינו, יצרה בדעת, בבינה ובשכל. רוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תורה.
אלאים זיבום פיק כמנונה נאה זיבם בכל העולם שמחים מצאתם וששים מבואם ועושים מאימה רצון קונם בן וכבוד נותנים לשמו צעולה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרחו והיא כצורת הלבנה נותנים לו צבע מרום תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים וחיות הכל לילה של שבת מכל המעשים, היו משהו עליו וישב על כיסא כבודו. זה שבח של יום השביעי שבו שבת המקבל. תתברך מושיענו על כל שאר מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע. We continue on the next page, 153. תתברך צורנו מלכנו בבואנו ושמשתמשים פרזותכנו. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים עם הרצון קונם וכולם פותחים בפיהם בקדושת תורה בשירה בזמרה מברכים משבחים פרים ומרצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והקדוש הוא וכולם מקבלים הלל מול מלכות שמיים זה מזה ונותן להם רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח וסף אברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד ברוך כבוד אדוני ממקומו לברוכים אותי תיתן תן למלך חי וקיים פועל גבורת עושה חדשות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות המחדש חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור ועושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה הבינו לשלום ואבא כנפות הארץ ותוליכנו גומר לארצנו כי אין פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך
עבדך באהבה, ברוך אתה אדוני הבוחר. אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובמלאכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרת מאוד ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבת על מזוזות ביתך ובשעריך שמעו עד תשמעו מצותי שמוכנים לצוות. שמתם את דברי אלינו ממשיכים שואלים. למען יגון מכם לכם על האדמה הזאת וכתבת מה מזוזות על הארץ ויאמר משה לאמור ויאמר אדוני משה להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ודיל מתוקה מקובל וטוב יפה. הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן ישמענו דור ודור. הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד נקיימת. מקיימים בני הבנים לעד. אבותינו עלינו על בנינו על דורותינו כל דורות ישראל עבדיך. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו מלכנו מלך אבותינו אמותינו גואלנו גואל אבותינו אמותינו ותורתו ישועתנו פדנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אמותינו תם העולם מגן מושיע להם ומלך גיבור לריב למען תתו ושבתה ומלענה מושיע. אמת ממצרים גאלתנו וניסה גדול ונורא משפיל גיא ומגביה שפלים מוציא אסירים ועוזר דלים ועונה לעמו ותשבע מלך תהילות לעליון ברוך הוא מבורך משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא
תהילות אוספת נורא תהילות אוספת שירה חדשה שיבחו לשמך על שפת הים יחד כולם הודו ומליכו ואמרו אדוני סור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדחילו מחילה בישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Continue with the Amidah on page 159 or page 354. Sim Shalom. Just a reminder that our policy is mask only. Please, those who are holding their mask, below their mouth, please put it up above the nose. Baruch Ata Adonai Eloheinu Veloi Avotenu Vimotenu Eloi Avraham, Eloi Yitzhak, Eloi Yaakov Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Elia האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות מביא גואל לבני בניהם למען שמו ואהבה מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו ישנה עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאיך וכזה אל זה ואמר קדוש קדוש אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתה ברוך יאמר כבוד אדוני ממקומו ממקום חמתנו צופיה ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון וקרוב בימינו לעולם תשכון ותתקדש בתוך ירושלים עירך מלכותך
אלוהי לציון לדורות בשבחך אלוהינו יפילו ליבוש נלמד כי המלך הקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. page 167 or 392. Amen. Yesh merama mevarach li'ala u'la'l'alaya barach v'ishtabach v'itpar v'yitruma v'yitnaseh v'yithadar v'yit'ale v'yit'alal shevet nekutcha לעלה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן
תתקבל תורתו דחו ישראל אדם ומוד ישמע ויאמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמאי החיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. אמן. עושה שלום ועמו יושבי תבל ואמרו אמן. סדר הוצאת התורה. Shabbat Shalom to everyone. Seder Hatzat Torah is on page 168 or 394. אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני ימלוך לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים היטיבה ורצונך את ציון תבנה חומות ירושלים כי ויהי מנשוא אהרון ויאמר משה והנצח והעוד, כי כל
כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה, והמתנשא לכל לראש. Page 365, מפיהם. מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין אדיר כאדוני, אין ברוך כבן עמרם, אין גדולה כתורה, אין דולשם כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין הדור כאדוני, אין ותיק כבן עמרם, אין זכייה כתורה, אין חכמיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, יבורך ישראל, אין טהור כאדוני, אין ישר כבן עמרם, אין כבודה כתורה, ואין לומדר כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We're happy to have Aaron Levin back as from the summer, from being at Camp Galim on the West Coast, and entering into his last year of rabbinical school at JTS. And now he's a married man. He is a married man, yeah. And Zazu is here too. If you could create a triathlon where the three events were such that no matter the competition, you would undoubtedly always win, what would the events be? All right, what's your ideal sandwich? Leave no detail unspared. Run us through the contents, the ratios, even the temperature of the bread. How about this one? You're hosting the ideal dinner party. Who is at the table? What's on the menu? And what question would you want everyone to answer? These are just a few of my favorite icebreakers to use when acting as a group facilitator. A question that brings levity but still allows folks to show a little bit of their personality is usually how I like to begin a conversation or a program. So when my trusted advisor, teacher, and dean opened up our processing seminar during my first year of rabbinical school by announcing we'd start with an icebreaker, I was excited and relieved. No need to jump right into our anxieties about stepping into our professional roles and identities as rabbis. Instead, a chance for us to connect with one another and to build rapport. Welcome, everyone. Why don't you each tell us your names and pronouns, where you're from, and then share with the group what keeps you up at night. Wow, Rabbi, what a light and breezy way to kick things off. When I applied to rabbinical school, every single one of my applications asked me to share the tenets of my own theology and reflect on my relationship with halakha, with Jewish law. Over the past few years, these same questions have come up often in conversations with my spiritual director, with my classmates, and with my teachers. I used to answer them separately. Theological questions were about defining God, ethics, and how to bring my ideology into my religious practice. And halachic questions were about how to practically live an individual and communal Jewish life.
So when my dean asked us what was keeping me up at night, my answer was that I was struggling with what I believed to be an irreconcilable tension between these two questions. How do we make sense of a halakha that is sometimes, even often, out of line with our personal theology? This week's Torah reading, Parashat Shoftim, has been instrumental in helping me to navigate this very tension. My teacher, Rabbi Matt Berkowitz, describes Shoftim as central to the entire Torah. He attributes this to one of the most famous verses in all of Tanakh. Devarim 16:20, we read, Tzedek, tzedek tirdof, justice, justice you shall pursue. The word Shoftim means judges, and much of the parasha is direct and clear in describing the legal system by which justice shall be achieved by the people of Israel. The tribes should appoint magistrates and officials who must be careful to show no partiality, nor to accept bribes of any sort. And then we arrive at this puzzling verse. Chapter 17, verse 6 reads, Al pi shnayim edim o shlosha edim yumat hamet, lo yumat al pi ed echad. The JPS translation is a person shall be put to death only on the testimony of two or more. No one shall be put to death on the testimony of a single witness. While I appreciate the notion that translation is parshanut, the translator's urge to make the verse flow more smoothly could lead us to gloss over an oddity in the Torah. Instead of two or more, the verse should read, two witnesses or three witnesses. A person shall be put to death only on the testimony of two witnesses or three witnesses. What is going on here? This is the same parasha that we read the famous words, nor must you show pity, life for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. It'd be reasonable if you found it difficult to harmonize these verses. How can the Torah be unequivocal in its decree that capital punishment is of the utmost importance when the rules around how many witnesses must be present are in fact quite ambiguous? The rabbis were interested in this very same question. In Masechet Makot, a tractate of the Talmud dedicated to discussing damages as well as the court system, the rabbis take this verse, the one about witnesses, head on and lay out in excruciating detail what constitutes valid testimony in a capital case. I'll spare you some of their reasoning, but here are the specifics that they fill in for an otherwise enigmatic verse. We learn that the repetition of the word witnesses is an indicator that there can in fact be even more than three witnesses. However, this group of two or more edim, two or more witnesses, must have witnessed the murder take place from the exact same vantage point. If even one of them has witnessed the crime from a different angle, the testimony of all of them is invalid, even if there are still two valid testimonies from the same vantage point. Furthermore, the witnesses are not allowed to be relatives to the one who has committed the crime, to the person who has been killed, or to one another. Additionally, these witnesses are also responsible to issue what is known as hatra'ah, an official warning to the person who is about to commit the crime. In fact, both of them, or as many of them who are a part of the coalition of witnesses, need to issue such a warning. And then the murder must still take place, and then only after this warning, then the crime could be prosecuted as a capital offense. Lastly, if there are two sets of witnesses who witnessed the crime, and their testimonies are not consistent with one another, both testimonies are invalid. Even if 100 witnesses together from the same vantage point who were not related to one another, to the murderer, or to the victim, they testify together as witnesses. All 100 of them issue warning, issue hatra'ah, and then one other set of two witnesses come forward and say, actually, we know for a fact that this group of 100 is not valid. Then the group of 100, their testimony is invalidated, and they are all liable to be punished. So I studied my makot during my first year of intensive Talmud learning. After spending months
learning the intricate details about how to stand during prayer or where to build a fence between two properties, in this tractate the rabbis had really caught my eye. I figured that when addressing the phrase 2 witnesses or 3 witnesses, the rabbis would perhaps explain which situations would require 2 and which would require 3, or perhaps provide some context that this was in fact just a colloquial way of saying 2 or more. What I discovered is that despite the Torah's explicit decree of an eye for an eye, that there should be no pity, the rabbis were deeply uncomfortable with capital punishment. So what did they do? They made it nearly impossible to carry out by issuing an intensely convoluted set of circumstances by which witnesses had valid testimony, in addition to extremely lenient conditions to invalidate this testimony. They did not outright outlaw capital punishment or even declare their outrage with God, but they essentially issued a moratorium on sentencing anyone to death. This may seem like a bit of a radical conclusion, or one where it seems I've taken too much of a leap. So let's turn to the rabbis themselves. In the opening chapter of Mishnah Makot, we read, the Sanhedrin, the Supreme Court, that puts to death one person in 7 years is termed tyrannical. Rabbi Elazar ben Azariah says, 1 person in 70 years. Rabbi Tarfon and Rabbi Akiva say, if we had been in Sanhedrin, no one would have ever been put to death. Ultimately, the rabbis are willing to take a personal risk by positioning themselves in opposition to the plain meaning of the text for what they believe to actually be in service of God. Even with our ongoing commitment to Torah, we know that Judaism is a rabbinic tradition, one that has always been characterized by its evolution. In his essay, Can a Religious Law Be Immoral?, Talmud scholar Rabbi David Weiss Halivni explains that the rabbis would never explicitly state that it was on moral grounds that they would legislate around a divine decree, as they could not allow themselves to consciously admit that a divine law was immoral. However, Halivni argues morality was always subconsciously on their mind and played a central role in their halachic deliberations. They sought to harmonize what they found to be morally reprehensible in the Torah by expanding our tradition. Founder and Rosh Yeshiva of Svara, a traditionally radical yeshiva, Rabbi B'nai Lappi explains that the expanded Jewish tradition would go something like this. God gave Moses 3 Torahs at Mount Sinai: the written Torah, the oral Torah, and the Svara Torah, the Torah of our own moral intuition, the Torah that is in our hearts and minds, the Torah that we know to be true in our kishkas, the Torah drawn from insights gained from our lived life experiences. And the queerer the lived life experience, the richer the insight, and the more essential it is to be brought into the tradition which so desperately needs it in order to be the liberatory enterprise it has always sought to be. This Torah, the one of our moral intuitions, is what I believe is at the heart of this central verse of our parashah, Tzedek, Tzedek Tirdof. Justice, justice you shall pursue. In his commentary, Ibn Ezra offers a few reasons as to why we see the word tzedek, justice, repeated. He writes, perhaps it's repeated for emphasis. After all, repetition does draw attention to a word or phrase. He also postures that it could be there to serve as a reminder that one should pursue justice for as long as one lives. However, the explanation that he offers first, above all, is that this repetition is to denote that one should pursue justice whether it leads to one's personal gain or one's personal loss. To trust our intuition to do what is right no matter what, just like the rabbis of Masechet Makot, this is what it means to seek justice. A few years ago, I was in a halakha course taught by a rabbi who had left the ultra-Orthodox world. Still machmir in his halachic observance, he shared with us this story. One Shabbat morning many years ago, he woke up and he went to shul, leaving his young children at home to sleep in and to play. In the middle of services, one of his kids entered shul panting, his face as white as a ghost.
My teacher immediately knew something was wrong, ran home with his son to find that his other son had seriously injured his finger and without urgent care was at risk of losing it. He quickly brought his son, wailing in agony, to the doctor in the community, also an observant Jew, who assessed the situation and sympathetically replied, "I'm so sorry. This injury isn't life-threatening. There's nothing I can do until after Shabbat." In shock, my teacher pressed the doctor, who insisted he couldn't do anything, but eventually agreed to consult the rabbi. My teacher ran back to shul to find the rabbi and brought him to the doctor's house. The doctor began to explain himself and was quickly cut off by the rabbi, who said, "Stitch him up." The doctor replied, "But Rabbi, the halakha states," again, unconcerned that his radical halachic ruling could affect his reputation or his standing in the eyes of God, the rabbi interrupted and said, "There's what the law says, and then there's what we do." We are in a moment where such a large part of our social and political discourse uses religion or originalism or some combination of the two to justify the pursuit of a less just, less equitable, and less free society. It is this troublesome trajectory that our tradition loudly rejects. Our halakha is not meant to guide us away from what we know to be moral or just, but instead is to be shaped by it. As we navigate this month of Elul, a time of deep introspection and growth, may it be that the justice we seek is not deterred in the name of our faith, but inspired by it. May we emphasize the importance of tzedek. May we seek it for the remainder of our lives. And may we pursue it in its purest form, whether for our personal gain or our personal loss, because we know it in our kishkas to be true. Shabbat Shalom. יישר כוח, אהרון. This morning's reading begins on page 1099, chapter 19 of the book of Devarim, verse 14. Shabbat Shalom. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל ותנו חמות לתורה יעמדו. הרב פסח שמואל בן דניאל אדלי ושרה יוכבד ולאה מיכל בת משה ושושנה, בת משה ושושנה, לאה ראשונה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. לא תעשי גבול רעך, אשר גבלו ראשונים, בנחלתך אשר תנחה, בארץ אשר
Adonai Eloheicha noten lecha l'rishala, lo yakom eid echad beish, lechol avon ulechol chatat, bechol chet asher yecheta, al pi shnei edim, al pi shlosha edim yakum davar, yakum et chamalas beish lanot bo sarah, ve'amado shnei ha'anashim asher lahem hariv lifnei Adonai, lifnei hakohanim ve'ashoftim asher yiyu bayamim ha'heim, v'darashu hashoftim heitev, והנה את שקר העד, שקר ענה באחיו, ועשיתם לו כאשר זמבתם לעשות לאחיו, וביארת הרדם מקרבך, והנשארים ישמעו ויראו, ולא יוסיפו לעשות עוד, כדבר הרע הזה בקרבך, ולא תחוז עיניך נפש בנפש, עין בעין, שין בשין, יד ביד, רגל ברגל. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chaye olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. A great pleasure to welcome back Rabbi Tobias Moss. I didn't recognize you without your ponytail. So it's really wonderful to see you. His sister got married yesterday. We had the offer last week. I hope it was a wonderful family simcha. And tell us a word about what you're doing in Minneapolis. I've been now there for 3 years, just since before the pandemic, and I'm at Temple Israel. And we just pulled a New York cantor to us from Riverdale, and so now we have a little bit more Israeli spirit within our community there. And it's just been a wild 3 years to start a rabbinic career, but I've been learning a lot. And I think it's my first time back since the pandemic, so it's wonderful to be here. Wonderful to see you. Wonderful to see you. Welcome. And he got a big promotion this year. He got What is that? Thank you. you say. I'm now the associate rabbi there, and working closely, right-hand man to the senior rabbi, and the rabbis here have mentored me as I make that transition, so it's been very helpful. Wonderful. Thank you. Welcome back. יעמדו. פשע זלטה בת שמעון דור. וקלמן בן פרץ לעלייה שנייה. Baruch et Adonai HaMbarach. Baruch Adonai HaMbarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bocher banu mincha ha'amim, v'natan lanu et Torto. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירד מהם. כי אדוני אלוהיך ימברך המעלך מארץ מצרים, והיה כקרבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם, ואמר אליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, על ירך לבבכם.
אל תיראו ואל תחפשו ואל תארצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים והעולות לעלייה שלישית, the third aliyah for those who mark a yortzeit this coming week. Please come up now. That's a big visit. Welcome. Amen. Amen. ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה ויתחדש ולא חנכו ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. ויאספו השוטרים לדבר על העם ואמרו, מי האיש הירבה ורח לפניו ילך וישוב לביתו ולא ימאס את לבב אחד כלבבו. והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ופקדו שרי צבאות בראש העם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. יעמדו העולים והעולות לעלייה הרביעית, the fourth aliyah for those who wish to recite the Misheberach, for someone who is ill. If you wish not to come up for the aliyah but wish to stay where you are, please take a card, if you will, with the names of those in need of healing. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Asher natan torat emet בחר בנו עם כל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
Amen. כי תקרא ואליר להילחם עליה, וקראת אליה לשלום, והיה אם שלום טענתך ופתך לך, והיה כל העם הנמצא בה, יהיו לך למס ועבדוך, ואם לא תשלים עמך, ועשת עמך מלחמה, בצרת עליה, ונתנה אדוני אלוהיך בידיך, והכית את כל זכרה לפי חרב, רק הנשים והטף והבהמה וכל אשר יהיה בעיר כל שללה תבוז לך, ואכלת את שלה לאויביך אשר נתן אדוני אלוהיך לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיים עולם מתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן חיים. Amen. Please add the names of loved ones who you're praying for in the Mishaberach. Mishaberach, Avotinu Avraham, Yitzchak, V'Yaakov, Imotenu, Sarah, Rivka, Rachel, Leah, Hu Yivarech v'Yirpeh et HaCholim. HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Aleihem Lachzikam U'Lerapotam וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיכם, שבת ימי לזעוק ורוח קרבו לבוא, השבוע עליו בזמן קריב, ונאמר אמן. רפאת צירי הנאמן, כי אתה רופא אומן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. You may be seated. תעמוד חיה בת קלמן ורבקה על עלייה חמישית. Always way up for short me. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Habarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Bachar Banu Mikol Hamim, V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה הנה, רק מערי העמים האלה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה, כי החרם תחרימם, החיתי והאמורי והכנעני והפריזי, החיבי והיבוסי, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות, ככל תועבותם אשר עשו לאלוהיהם, וחטאתם לאדוני אלוהיכם, כי תצור אל עיר ימים רבים, להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה, לבוא מפניך במצור, רק עץ
אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וחרעת, ובנית מצור על העיר, אשר היא עושה עמך, מלחמה עד רדתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless our beloved Helena, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on her from the day of her birth until today, the day of her birthday, September 3rd. May God protect her from all disease and illness, bless her with a long life, a meaningful life, with good health, with love, surrounded by so many beloved friends and community. May her thirst for the learning of Torah remain undiminished. Her love for community, her love for Israel, may she travel there many times to re-encounter again and again her beloved friends there, from whom she derives so much pleasure and so much blessing. May God send her blessing and success to everything that she does. May she remain committed, as she has for so many years, to this community where she has so many friends. And let us say, Amen. Mazal tov. יעמדו ראובן אשר בן מלכה ואפרים חיים, ומלכה לאה בת אברהם וחווה, עלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. כי יימצא חלל באדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה, נופל בשדה, לא נודע מי הכהו. ויצאו זקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל. והיה העיר הקרובה אל החלל, ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר, אשר לא עובד בה, אשר לא משכה בעול. והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יעבד בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל. וניגשו הכהנים בני לוי, כי בם בחר אדוני אלוהיך לשרתו, וברך בשם אדוני, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. וכל זקני העיר ההיא הקרובים אל החלל, ירחצו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless our beloved Bob, who has ascended today to honor God, the Torah, Shabbat,
and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon him from the day of his birth until now, when he turns 82 years of age. May God protect him from all disease and illness and bless him with long life, filled with good health, with the love and partnership of Amy, with a wonderful, beautiful, little but beautiful family that they have built together, with a grandson who is ascending into manhood, into life. May God continue to prosper your thinking, your ideas, your contributions to the world of science and philosophy and science and religion, all these connections that you've been making for so many years and have made such extraordinary contributions. May God bless with success everything that you do, and may also keep you connected, deeply connected to this community. We have also so many friends, and may we see you for many years to celebrate in joy and blessing. And let us say, Amen. Amen. Mazal tov. יעמדו אילנה בת לוי וגולדה, רבקה ציווה בת משה ואילנה, ומשה ראובן בן אהרון וליבה לאה, ללאה שביעית. ברכו את אדוני המברך, Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המברך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. ואנו ואמרו ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. כפר לעמך ישראל אשר פדית אדוני, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל, ונכפר להם הדם. ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, בחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. מי שברך אותנו אברהם, יצחק ויעקב אמותינו, שרה ויקרב גרחה ולאה. May the one who blessed our ancestors bless Ellen as she has ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings God has bestowed on her from the day of her birth until today when she's celebrating her 70th birthday. May God protect her from all disease and illness. May God bless her with long life filled with good health and love, and the love that surrounds her today with her husband Marvin and her daughter Rebecca. May God send blessings of success to all their endeavors, of which are many. And when I think about all the blessings of the years of your commitment to this community since Rebecca was in Hebrew school 30 plus years ago, and how you came to this community and came to Minyan to say Kaddish for your parents, and the transformation that has taken place from that moment until today, the ways you've learned, you've grown, you've committed to being a stalwart of the community leadership in the Minyan, a comforter, a welcomer, a Torah reader, a leader of Tefillah, and now on the board of directors of this community. The growth, the commitment, and the service that you've given in connections to create a home for people every Monday night during the pandemic. It's just an extraordinary outpouring of love and gifts and commitment. So may God bless you with healing in your family.
healing of everyone in your family who needs healing. And we bless you with strength and service for many years to come of the ways that you've been comforted and that have offered your service in such profound ways. May you be blessed with long years of life, love, Torah, and this community. Amen. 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 Mazal tov. Mazal tov. Please rise, Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה גרותה וימליך מלכותה, בחי יכול וביום יכול ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, יהא שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו לעילמים כל ברכתה ושירתה תוש בחתה ונחמתה גם ירד מעלמה ויאמרו אמן. May be seated. תעמוד מורתנו הרב שולמית נעמי בת אליעזר ארון מלכה מפטירה. Baruch et Adonai Hamborach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamborach Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Ve'anu v'amaru yadeinu lo shafachu et hadam hazeh ve'enenu lo ra'u kaper la'amecha Yisrael asher padita Adonai va'al titen dam naki bekerev amecha Yisrael v'nikaper lahem hadam ve'ata teva'er hadam hanaki mikirbecha ki ta'aseh hayashar be'enei Adonai. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nata B'tochinu. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. אמן. יעמדו העולה והעולה להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. We have new members here, from what we understand, Matt and Alice, who have been watching us on Zoom and just joined. And now we also have an incredible Hagba'ah of the Torah, so we're welcome. You may be seated. Haftarah on page 1108. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar B'Neviim Tovim V'ratzav Divreihem Hanemarim Be'emet. Baruch Ata Adonai Habocher B'Torah Uv'Moshe Avto
ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם, מעט ותראי מנוש ימות, ומבין הדם חציר יינתן. ותשכח אדוני עושך, נוטה שמיים ויוסד ארץ, ותפחד תמיד בכל היום מפני חמת המציק, כאשר כונן להשחית ואיה חמת המציק. מהר צועה להיפתח, ולא ימות לשחת ולא יחסר לחמו. ואנוכי אדוני אלוהיך, רוגע הים ויהמו גליו, אדוני צבאות שמו. ואשים דברי בפיך, ובצל ידי כיסיתיך, לנטוע שמיים ולסוד ארץ, ולאמור לציון עמי אתה. התעוררי, התעוררי, קומי ירושלים, אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובת כוס התרעלה שתית מציק. אין מנהל לה מכל בנים ילדה, ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה. שתיים הנה קוראותייך, מי ינוד לך השוד והשבר והרעב והחרב, מי אנחמך. בנייך ולפו שכבו בראש כל חוצות כתום מחמר, המלאים חמת אדוני גרת אלוהיך. לכן שימינה זאת ענייה, ושחורת ולא מיין. כה אמר אדונייך, אדוני ואלוהיך יריב עמו, הנה לקחתי מידך את כוס התרעלה, ואת קובת כוס חמתי לא תוסיפי לשתותה עוד. ושמתיה ביד מוגייך, אשר אמרו לנפשך, שכי ונעבורה. ותשימיך ארץ גבך וחוץ לעוברים. אורי אורי לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך. ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא ועוד ערל וטמא. התנערי מעפר קומי שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך, שבייה בציון. כי כה אמר אדוני, חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו. כי כה אמר אדוני אלוהים, מצרים ירד עמי בראשונה לגור שם, ואשור באפס אשקו. ואתה מליפו נאום אדוני, כי לוקח עמי חינם, מושליו
יהללו נאום אדוני ותמיד כל היום שמימינו את לכן ידע מי שמי לכן ביום ההוא כי אני הוא המדבר הנני מנבו אל ההרים רגלי מבשר משמיע שלום מבשר טוב משמיע ישועה אומר לציון מלך אלוהיך כל צופייך נשאו כל יחדיו ירננו כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון פיצחו רננו יחדיו חרבות ירושלים כי ניחם אדוני עמו על ירושלים חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו סורו סורו צאו משם טמא אל תיגעו צאו מתוכה היברו נושא כלי אדוני כי לא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכון כי הולך לפניכם אדוני ומאס לפניכם אלוהי ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי המלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת Just want to make a short comment on a comment here in the Chumash. If you look at the bottom of page 1109, and many of you have recognized the verses that were used here by Rabbi Shlomo Levi Alkabetz, who composed Lecha Dodi, pulled some words and verses from this Haftarah and other Haftarot to weave them into his poem Lecha Dodi. And look at what the comment says. It says at the bottom of page 1108, verse number 17, rouse yourself. This image of Zion's renewal, along with that of 52:1-2, Uri Uri,
Itoreri, Toreri, Uri, Uri, Livshi, Bigdei, Tefartech, all these words, entered the liturgies through the Shabbat Hymn Lechadodi, written by Shlomo Halevi Alkabetz, around 1540. And this is the sad part. It is the latest major liturgical element in the traditional prayer book. 500 years. This is the latest liturgical innovation. 500 years. It's a sad comment. Now, if you turn the page, the last verse on page 1110, Manavu al Hearim, Raglei Mevaser, Mashmiya Shalom, and so on, is the verse that is used by a composer in the 20th century for a piyut that many of us sing the melody. Manavu al Hearim Raglei. It doesn't mean that people did not continue to compose in the style, in the traditional style, weaving in verses from the Tanakh, from the tradition, and creating beautiful poetry. This Manavu Aleh is a poem written by an Iraqi composer about the movement and the aliyah of Jews who went from Iraq to Israel and celebrating their arrival in Zion and using these verses. It doesn't mean that there are no compositions. There are still compositions even to this day, in Hebrew particularly, also in other languages. The question is, why doesn't it make it into the Siddur? No, but I think also it's the perspective of the comment, which is, you know, if you think about, there's plenty of things that have been added to the Siddur. It's just not the perspective of traditional. Yes. So the healing service, I mean, there are many things, Simchat Mat, there are many innovations that have taken place, particularly around gender, that are just not perceived in certain ways as authentic, or they're not perceived as grounded in the same way as, for instance, That's this right. is. That's the sad part. So it's. I mean, there could be a comment that says many innovations have taken place, but that's not the perspective of the editor. Of a traditional Siddur. Yeah. That's true. Okay, now it's my turn. Seder Achnasat Torah, page 183, or page 422. Please rise. Yeah, hallelujah, Shem Adonai, Ki Nizkav, Shemo Bevado. Hodo al eretz v'shamayim, hayah le'am, tehila lechol chasida, libnei Yisrael am kerohu. Hallelujah, hallelujah. Mizmor leDavid ha'Adonai be'elim ha'Adonai kavod va'oz kavod l'Adonai kivod shemo yishtachavu l'Adonai be'adrat kodesh kol Adonai al hamayim el hakavod hirim Adonai al mayim rabim Kol Adonai b'hakoach, Kol Adonai b'hadar, Kol Adonai shober arazim, Vayishaber Adonai et arzeh halevanon. Vayarkidem kemo eged Libanon v'Sirion, kemo ved re'imim. Kol Adonai חוצב לבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות ויחשוף יערות, ובחלום כולו אומר כבוד, אדוני וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמוד ייתן, אדוני עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, בתוכך מאוחדים
ימינו בחדר. Chatzi Kaddish, page 184, page 428. יתקדל ויתקדש שמי רבה ועלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי בך ובחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעולם עולם מעל ויה יתברך וישתבח יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו גם עם כל ברכתה ושירתה תושבחתה דמירן Face Yerushalayim for the Musaf Amidah, page 185 or 430. Baruch atah Adonai Eloheinu, Elohei Avotenu Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol HaGibor וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל דברי בניהם למען שמו ויאהבה מלך עוזר פוקד ומשיח מגן אדוני מגן רב ופוקד צרה אתה גיבור לעולם אדוני מחייב את ימצא רק להושיע מוריד אתה מחכה חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופך עולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני אהבה נעריצך ונקדישך כסוציח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה כבודו לעומתה ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמה אומרים שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך הדור קדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Didi dai dai da da da. Didi dai dai da dai dai da. Didi dai dai da. Didi dai dai da dai dai da. Didi dai dai da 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 da. Didi dai dai da dai dai da. Ay ay ay. Didi dai dai ay da dai dai da. Didi dai dai da. Didi dai dai ay didi dai dai. Didi dai dai da. Ay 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 ay. Didi dai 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 oh. Didi dai dai ay didi dai dai didi dai dai da. Didi dai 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 didi dai dai didi dai dai da. Didi dai dai ay dai ay dai da. Didi dai dai ay dai da. Didi dai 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 ay dai dai ay dai dai ay dai da. Ay dai dai ay dai da. Didi dai dai da. Ada dai ada dai. Da dai dai ada dai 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 da. Da dai dai didi dai dai da. Didi dai dai ay dai dai da. Didi dai dai da. Dai ay didi dai dai. Didi dai dai da. Didi dai dai ay dai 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 da. Ay ay dai ay dai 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 oh. Didi dai dai ay dai dai da. Didi dai dai da. Ay dai dai ay dai dai da. Didi dai dai da. Didi dai dai ay dai da. Didi dai dai ay dai da. You may be seated in Kaddish Lem, page 203 or 3 or 506. יתגדל ויקרש ברבה Amen. דיבח יורתי וימליך מלכותי בחייכון ובכל חייתך בית ישראל בגדלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך מעל העולם והמהיה. ברח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמן קודשה בריחו אלא מכל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה דמילן בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צורותון לכל ישראל גדם ועוד משמיא ויאמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן עושה שלום ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. In Kelohinu 204 or 508. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. מי כדורנו, מי כדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שתינו, אבותינו, לפניך אצור את השמים, עלינו לשבח אדון, לתת גדולה לצל בראשית, שלא מצאנו כגויי הרצון, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהן, וגורלנו ככל המונה, ואנחנו ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לברך כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל ותחתינו. כן, נקווה לך. ובתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, היום ההוא יהיה אדוני אחד
ושמו אחד. We turn out to Mourners Kaddish, invite those who are in mourning or marking our yard site to please remain standing if you're able, and for those on Zoom to unmute at this time for Mourners Kaddish, page 207 or 512. Yitgadal v'yikadash Shemei Rabba. Amen. Be'ama divrach v'ruteh v'yamlich malchuteh. B'chayechon v'yamechon v'chayei d'chol Beit Yisrael. B'agala u'bizman kari v'yamru amen. Amen. Yehi Shemei Rabba mivarach le'olam omei omaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitadeh v'yitalal Shemei d'kudisha abrichu. Leila minko berchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata da'miran v'ama v'yamru amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yamru amen. Oseh shalom b'mrama. Uyaseh shalom. Al kol yoshvei tevel v'yamru Amen. amen. Be seated. Shabbat Shalom Shabbat to everyone. We want to say Mazal Tov to Yona Levison on the recent wedding of her son, Burton Hirschman, to Manucha Schumann. And I just want to say Nancy is here, Nancy Freireich, and Tuesday will be a memorial for Paul, or her beloved husband Paul, who died during COVID. And so there wasn't really a chance to have an opportunity for the community to be here and honor his incredible really life and his place in this community. So it's here at 6:30. 6:15 here 6:15. Okay. on a Tuesday. Everyone is welcome. This evening we'll gather at 8:20, not 8:30. The website was wrong. So 8:20 for Arvit and Havdalah. After the tefillah, we're welcome to go outside to make kiddush and have a little bit of a nash. Next Shabbat, we'll be returning to kiddush on the 3rd floor, as well as, assuming the weather is good, to have an opportunity to be outside on the 6th floor. So we're really hoping it's just another way to say we would really love the community to come back if you're feeling comfortable. Next Shabbat also will be when we move to a mask optional policy. And of course, anyone who feels vulnerable is encouraged to wear a mask. And all our doctors have confirmed that that's, if you can protect yourself by wearing a mask. And if you should have any questions, you should ask your doctor, just to feel like you get the support you need from your medical folks. And we're looking forward to being able to see eating together safely, and pray that the community stays safe. Tuesday night, actually this week begins much of the learning around Elul. Tuesday night, Aaron and Alyssa will launch a class on from Slichot to Ne'ilah. Aaron will be teaching the first class, then Alyssa, and then back to Aaron. It's a class for those who are really looking for the basics about Yamim Noraim, to really understand the core elements, the pieces, the practices, and the tefillot, the prayers. So we encourage everyone who is looking for basics around Yamim Noraim to come to that class. Wednesday, Roly and I will be teaching a class called In All Honesty, looking at some of the elements of the Yamim Noraim liturgy that both are centerpieces as well as often create theological challenges for us. So Roly will be starting, then I'll take the second, and then we'll join together for the third. And then there will be both Ari will be teaching some of melodies for people to know, and Roly and Dan, when he returns from Israel, will be doing some slichot. So there are many things coming up, all of which were included in the email about the preparations for Yamim Noraim. And we want to encourage everyone to contribute to, we've partnered with Highest to support a refugee family from Guatemala, Freddie, Danny, and Stephanie. It's a couple with a 5-year-old daughter. They're living in Sunset Park. We have an incredible team of volunteers who have been really shepherding this process with them to get them an apartment. And Freddie and Danny are actually studying in the Riverside Language Program right here in our building to learn English. So we invite you to participate to help furnish their home with a gift to their registry or donate towards BJ's ongoing support of refugees. We have a fund, and the link was in the community email that was just passed. And I also mentioned last night that many people know that
some noisy, that there are many migrants coming from Texas who have been bused from Governor Abbott, lovingly sending them our way in New York. And hello, children. And they don't have anywhere to go. And so SBSA, because they have showers in their church and what are considered a sanctuary, we're a sanctuary synagogue, they're a sanctuary church, they've been housing some of the migrants. And so we're looking forward to more ways to understand how we can help support them. It's a terrible crisis amongst the homelessness crisis in our city added to this layer. And so in whatever ways we can support this effort, this is part of our work as we move into the new year too. We turn now to Adon Olam, I think, yes? Adon Olam, page 211 or page 514. Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol Yetzir Nivra. שמו נקרא ואחרי לכלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד בן שני להמשיל לו להחבירה ולרגשית ולתחתית ולא העוז והמשרה והוא אלי וחי גואלי בצרה אבקין דרוכי ותשען והעירה דרוכי גבייתי אדוני לי ולא יירא. Invite all the children to come under the talit. אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We'll see you outside. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. Shabbat Shalom.